היי, אני דוקטור להבית אקרמן, מומחית לרפואת אור. כאשר מדברים על אנטי-אייג'ינג, מה שעולה לכם לראש זה גיל מבוגר, הזרקות וטיפולים אגרסיביים, אבל תדעו לכם שזה לא כל התמונה. טיפול בתכשירים דרמו-קוסמטיים כבר בגיל צעיר מאוד מאוד יעט את תהליכי ההזדקנות של האור. הרבה נזקים מצטברים על האור לאט לאט בגלל השנים שחולפות, אבל לא רק. יש הרבה נזקים סביבתיים כמו שינויי אקלים, קרינת שמש וזיהום אוויר שמשפיעים על תהליכי הזדקנות של האור. ולכן חשוב מאוד לאמץ שגרת טיפוח נכונה כבר מגיל צעיר. הרבה יותר קל למנוע הופעת קמת מאשר לטפל בקמת שכבר קיים. למטופלים שלי אני ממליצה על מוצרי הטיפול והטיפוח של סבוקל, ואנחנו נחלק את הטיפול ליום ולילה. ביום אני ממליצה להתחיל מתוסף של חומצה היולורונית. התפקיד העיקרי של התוסף חומצה היולורונית זה לשמש כמו קטר שמושך אחריו את החומרי לחות פנימה לתוך האור. על זה אנחנו נשים קרם לחות, כזה שמשלב גם לחות וגם הגנה בפני השמש. הטיפול הזה מונע שכבות מיותרות, נותן לחות והגנה מפני השמש ביחד. ללילה אני שוב ממליצה למרוח את תוסף חומצה היולורונית על האור, ומיד לאחר מכן קרם לילה רטינול. הוא מכיל ויטמין A שמאוד עוזר בהאטה של תהליכי הזדקנות האור ובשיקום האור מנזקי היום. ותזכרו, טיפול נכון של האור במשך השנים יעזור להאט את תהליכי הזדקנות האור. זה הכל להיום. חשוב לזכור שההתמדה משתלמת וגם אתם יכולים ליהנות מאור בריא.